אז בית לא אשתו של ורוצה פרנסה. אמר לה, מה יש לך? אמרו לו, אם אסוך שמן, יש לי... כמות קטנה, כמו אצבעון שאסוך שמן. אמר לה, תביא כלים וכלים, והפך הרבה שמן, הרבה שמן. עושים על זה איזה חג? לא עושים חג על זה כלום. יש שם טונות של שמן היה, ואמר לה, ואת או בנייך תחיי בנותר. לא נשאר, מה היה? מה קרה? פה אצלנו, מעט שמן, הספיק 8 ימים, מזמן החשמונאי ועד היום, כמה טונות של שמן אנחנו מדליקים על אותו הדבר הזה. למה? כתוב, נכנסו היוונים בהיכל, טימאו את כל השמנים. הם לא שפכו את השמנים, הם לא זרקו את השמנים, תשתו את השמנים, לא, טימאו. הם רוצים שטומאת יוון, שהרשעות של יוון, תיכנס בתוך בתי המקדש. הם רצו להכניס חינוך שלילי בעם ישראל, לשכחם תורתך, לעבירם מחוקי רצונך. זה הייתה כל המטרה של היוונים. לא, הרומאים חריבו בתי המקדש. היוונים לא חריבו, השאירו רק לתמות. הם רוצים לתמות, הם רוצים לשכח את התורה, הם רוצים להכניס חוכמת יוון בתוך התורה. זה לא יכול להיות. זה אנחנו לא מקבלים את הדבר הזה כולו. ועל כן אנחנו עושים את כל שנה וכל שנה, בשביל מה? נכנסו היוונים בהיכל, טימאו את כל השמנים, בסוף מצאו קצת שמן, פח שמן, חתום בחותמו של כהן גדול. מאיפה בא להם הפח הזה? מאיפה בא להם? אומרים חז"ל, יעקב אבינו, כל מקום שהיה הולך, היה לוקח אותו פח שמן. כתוב, הוא יצוק שמן על ראשה. מאיפה בא לו שמן? היה לבקש שלו פח שמן. הפח הזה, הכהן הגדול היה שומר אותו כל הזמן. כל פעם עושים שמן לבית המקדש, לוקחים שמן מיעקב אבינו בתוך הפח, ושמים אותו ובדיקים אותו. זה היה מכניס אור. אור, דבר שלא תופסים אותו. אור, אתה לא יכול להחזיק בו, אתה לא תופס אור. אור, אתה רק רואה את זה רוחני. הרוחניות, הם רצו להשמיד את הרוחניות של עם ישראל. הם רצו לשכח את התורה. ולא רק זה, הם אמרו לכתוב על קרן השור, חס וחלילה, אין לנו חלק, חס וחלילה, לכתוב דברים נגד הזה. מה יש לכם אתם בקרן השור? תתבואו על קרן הפרה, מה זה? על הגמל, הגמל יותר גבוה. למה קרן השור? יוסף נקרא בכור שורו הדר לו. הם נגד ההידור. הם לא יכולים שעם ישראל עושים הידור. כשעם ישראל עושה הידור, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם עושים הידור, גם אני אעשה לכם הידור. אתם עושים לי משוא פנים, גם אני אעשה לכם משוא פנים. אני אושיע אתכם, אני אגאל אתכם, אני אציל אתכם. היהדות בעולם כולו, כל מקום שיש יהודים, יש תורה. אבל לצערנו הרב, יש יהודים שנמצאים בתוך הגויים, ורואים מהגויים, לומדים מהגויים, משפיע עליהם. חג החנוכה בא לומר לכל היהודים בעולם, אל תושפעו מהגויים. הם חושך, אומרים חז"ל, וחושך על פני תהום זה מלכות יוון, זה לא אור, זה חושך הם. הם סתם רוצים להחשיך את הלב שלנו. הם יודעים, הגויים, אם לנו יש תורה, אף אחד בעולם לא יכול עלינו. אף אחד בעולם לא יכול עלינו. היוונים אומרים, אנחנו נשכח את התורה, אנחנו נצליח נגדם. אנחנו נוכל עליהם. כל כך היו, לא רק זה, היוונים הם פרצו 13 פרצות בבית המקדש ובחומה. לפרוץ את הפרצות האלה בכדי להרוס את כל הקדושה שיש בתוך קודשי הקודשים. אחד פעמים, 13 פעם, ולכן כתוב במסכת מידות, כל יהודי שהיה בא, משתחווה בבית המקדש 13 פעמים. כנגד 13 הפרצות שפרצו
אז איך, אם הם פרצו ותקנו את זה, אז גמרנו. מה הבעיה? כשתקנו, הם לא תקנו בצורה אומנותית, תקנו עם טלאי. שכל אחד שיראה, הנה זה הטלאי הזה, היוונים פרצו את זה, אנחנו נגד היוונים האלה, אנחנו נשתחווה 13 פעמים. אז פעם אחת זה שאמרתי... זה הלטקס. אה? פעם שאלתי את האשכנזים, למה הם אוכלים לטקס? אומרים לטקס, לטקס. אז אמרו לטקס, אוכלים לטקס. אמרתי להם לא, לטקס זה ביידיש טלאי. הם עשו טלאים בבית המקדש, כדי שכולם יראו את הטלאים האלה והשתחוו 13 פעמים, כנגד אחד. הם רצו לקעקע השם אלוקינו, השם אחד, אנחנו נגד הדבר הזה. אז עם ישראל בכל העולם כולו, בחנוכה צריך להתרומם. לשכחם תורתך, אנחנו נוסיף ללמוד תורה. הם לעבירם וחוקי רצונך, אנחנו נוסיף וחוקי רצונך. להוסיף ולהוסיף. וברוך השם, עם ישראל תמיד הוא מחובר, אדום מלוכד. יש אמריקה, יש רוסיה, יש אוסטרליה, יש צרפת, יש ארץ ישראל. אנחנו כולנו אחד אנחנו. אנחנו כולנו גוף אחד אנחנו. ביחד אנחנו כולם. להם טוב, לנו טוב. חס וחלילה להם רע, גם לנו כואב. לנו טוב, גם להם טוב. אז מצווה גדולה, להגיד לכל היהודים בעולם להתאחד, לבוא ולעלות לארץ ישראל. אם לא יכולים לעלות לארץ ישראל, לפחות יקנו יין של ארץ ישראל, יקחו נרות של ארץ ישראל, שמן של ארץ ישראל, לפחות שיקשורים איתנו משהו בעזרה ובסיוע. ובזכות הדבר הזה, בזכות הנס שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו בימים ההם, בזמן הזה, גם בזמן הזה, יש לנו פה... צרות צרורות בארץ ישראל. חשבנו, יהיה פלוני ראש ממשלה טוב, יהיה ראשוני, אנחנו לא רוצים שום דבר. אנחנו רוצים רק למשיח. משיח! נו! נו! משיח! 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 משיח!